שלום, אתם בערוץ טוב, שמי דוקטור מרדכי בן חמו, מורדי, ואני נמצא היום עם דוקטור עינת רמון. שלום עינת. צהריים טובים. תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב. אז היום אנחנו הולכים לדבר על כמה נושאים. לא מזמן הימין ניצח את הבחירות באיחוד האירופאי, אנחנו חושבים שאולי ישנה מהפכה, ומצד שני אנחנו יודעים שמי שבאמת שולט כנראה זה הפרוגרס. משם אנחנו נדבר על מוסר. אז כפי שציינתי, בתחילת החודש הייתה הפתעה מאוד גדולה, המפלגות הימניות מכל מדינה השתלטו על הקונגרס של האיחוד האירופאי, ואנחנו צופים שיהיה שינוי כנגד מהגרים, חזרה ללאומיות של כל מדינה וכן הלאה. והטענה שלי היא שלא יקרה שום דבר, מהסיבה הפשוטה שישנו כוח אפל כזה, דרך הדיפ סטייט ששולט במדינות, שלמעשה שום דבר לא ישתנה. יש שליטה בתקשורת, באקדמיה, בתרבות, ולמעשה הטענה העיקרית של הפרוגרס זה שהוא יודע מהו המוסר, שהמוסר הזה הוא אוניברסלי ושהוא פועל למען זכויות האדם. מה יש לך לומר בנושא, עינת? טוב, אנחנו תכף נאמר על זה שאני רואה את המוסר דרך הפרספקטיבה היהודית, ולפני זה אני רוצה לשאול אותך, דוקטור מורדי, מה אתה חושב אז כן יהיה באירופה? אם לא יהיה חזרה ללאומיות, אז מה העתיד שלהם? אני חושב שיהיו מלחמות פנימיות. השמאל כבר סוף שנות ה-80 יודע שדמוגרפית ואידיאולוגית הוא לא יכול לנצח בבחירות. לכן הוא העמיק את הכוח שלו במה שנקרא דיפ סטייט, כאילו כל מיני מוקדות כוח, בתי משפט, תרבות, אקדמיה, תקשורת וכן הלאה. הוא לא מאמין יותר בדמוקרטיה והוא מנסה להשתלט בדרך הזו. הבעיה היא שהמדיניות שצומחת מהפרוגרס הזה לא מוצאת חן בעיניהם של האנשים שגם קולטים שהם מצביעים ושום דבר לא משתנה. רואים את זה מאוד חזק בצרפת, בהולנד ובמדינות כאלה. ויהיה קרע באיזשהו שלב, כי אנשים יראו שהם מצביעים, בכל אופן לא מגיעים לשלטון, כי עדיין אותם אנשים אלה ששולטים, שמהנדסים להם את התודעה, באקדמיה, בתרבות, בתקשורת וכן הלאה, שגם מנווטים את המוסר בבתי משפט, בוחנים מהו טוב ומהו נכון. ולמעשה העמים יקומו ויתחילו לקחת את החוק לידיים, לא שזה דבר שאנחנו רוצים, אבל בכוחנו זה מה שיקרה. הרי אם אתה מצביע, מוכרים לך דמוקרטיה, ושלמעשה הדמוקרטיה זה רק כאשר תוצאות הבחירות מתאימות ליפי הנפש, אז העם באיזשהו שלב באירופה, וכנראה גם פה באיזשהו שלב, יתעורר. ואז מה אתה חושב? יהיו שם מלחמות אזרחים? הם יעשו הפיכות פנימיות? מה העם יכול לעשות שכל כך הרבה כוח מרוכז בידי האליטות הפרוגרסיביות?
יש בריתות מסוכנות, אנחנו רואים את זה מאוד מאוד חזק בצרפת, זה כמעט קריקטורה, יש ברית שנקראת איסלאמו-גושיסט, של מוסלמים עם שמאלנים. השמאלנים, למעשה, ראינו את זה בארץ, אי אפשר לבנות קואליציית שמאל נטו, לא רק לא ביבי זה לא קואליציה, ליברמן הוא לא שמאל, גדעון סער הוא לא שמאל, החבר'ה האלה הם לא שמאלנים, הם פשוט לא רוצים לעשות בריתות עם נתניהו. שמאל זה קומץ מאוד קטן באירופה גם כן, הם עושים בריתות עם המוסלמים, למוסלמים יש אג'נדה משל עצמם, הבעיה היא שהברית הזו עבור המוסלמים מהווה אפשרות להשתלט, אנחנו דיברנו על זה בשיחות רבות פה בערוץ טוב, ובסופו של דבר יש סוג של התנגשות תרבותית לתוך המדינות. לכן אני טוען, משתי סיבות, מסיבה תרבותית וגם מסיבה אידיאולוגית, אנחנו נקבל עמים לא מרוצים שיתחילו או להתחמש או לא לציית, וכמובן שינסו בכוח לכפות עליהם בעזרת משטרה, במידה והמשטרה לא מזדהה עם העמים, או עם הצבא, במידה והצבא לא מזדהה עם העמים, שזה גם לא כזה בטוח, אבל אנחנו נראה בלגן לדעתי גדול בכל אירופה. יש לי רק דוגמה אחת קטנה לתת לך, ואז אני אתן לך להסביר לנו לעומק העניין של המוסר. הייתה ברית בעיר, במיצ'יגן, בשם דירבורן. שם הפרוגרסיבים, הווקים, עשו ברית עם המוסלמים. הגיעו לשלטון, וברגע שהגיעו לשלטון המוסלמים, אסרו על הנפת דגלי LGBT, והעיפו את כל דגלי LGBT מהנוף. ואז השמאלנים אמרו, מה, אנחנו בני ברית, מה קרה? וכמובן שהם קיבלו אצבע משולשת מחבריהם המוסלמים, ונגמרה הברית. וראינו את זה גם עם המהפכה האיראנית, השמאלנים עשו ברית עם הקיצונים האסלאמיסטים, ובסופו של דבר, ברגע שהגיעו לשלטון, האסלאמים טבחו בשמאלנים. ההיסטוריה חוזרת על עצמה. אני חושבת שהסיפור של אירופה יהיה קצת שונה ממה שבארץ, כי אני לא יודעת עד כמה נשאר משהו מהזהות הלאומית של כל העמים האירופאים. יכול להיות שבמזרח אירופה נשאר יותר, כיוון שתחת הקומוניזם הם מאוד דוכאו, וכשהם התמרדו נגד הקומוניזם, אז הם אולי שיקמו חלק מזה, אבל מה במערב אירופה? מה, הדנים פתאום התחזקו מבחינת המורשת הדנית שלהם? הדברים גם קשורים בחזרה שלהם לנצרות, אני לא רואה איך הם יחזרו לדת של אבותיהם. בשעה שפה בארץ שאלת היהדות היא שאלת השאלות, וזה לא רק שאלה של ימין שמאל ביחס לערבים, ביחס למוסלמים, אלא בכלל השאלה היא ביחס לעצמנו, האם אנחנו בכלל רוצים שתהיה פה מדינה יהודית? כשיש חלק מאוד גדול של העם שרוצה ושאומר לשם כך קמה המדינה, ויש חלק מאוד חזק ולא גדול שבעצם רוצה להתנער מהיהדות. והדברים האלה כבר היו פה מקדמת דנא, מרגע שהתחזרנו ארצה, והיום הדברים מתבררים יותר מכיוון שיש פה קבוצות שונות, מעדות שונות של עם ישראל, שיש להם אמירה אחרת ממה שקבוצה מסוימת שתרמה הרבה מאוד להקמת המדינה רצתה, ואני חושבת שפה הסיפור קצת שונה. אני באמת לגבי גדעון סער, ליברמן, אתה יודע, אני יותר מאמינה מתמצאת בפילוסופיה ופחות הפוליטיקה, אני לא יודעת, אני חושבת שמי שלא שם על השולחן את הנקודה הזאת, שמדינת ישראל חייבת להיות לה זהות יהודית ברורה, ואז להבין שבתוך הזהות היהודית הברורה יש ברית בין קבוצות שהן יותר אורתודוקסיות ופחות אורתודוקסיות, זה בעצם מהות הציונות. ואז כל אחת בונה לעצמה את מערכת החינוך שלה, את המערכות הקהילתיות שלה, אבל מתוך הבנה של מה שפה נבנה על ידי בן גוריון, הסטטוס קוו, שזאת מטריה שתחתיה הכל מתכנס. וצריך להגיד למה זה חשוב, כיוון שבלי הסטטוס קוו, כל אדם שיגיע הנה בתור מהגר לא חוקי יוכל להינשא נישואים אזרחיים, ולהתאזרח פה, ומהר מאוד נאבד את הרוב היהודי, נאבד את הזהות שלנו, נאבד את סיבת הקיום שלנו. אז לכן הדברים האלה פה הם מצד אחד יותר מורכבים,
מצד שני יותר פשוטים מאשר באירופה. זאת אומרת, מדינת ישראל לא תהיה, אלא אם כן תהיה לה זהות יהודית ברורה, והיא תאמר את הדברים האלה בצורה חד משמעית לעולם. את הדברים האלה מבינים הרבה אנשים אחרי האסון שקרה לנו בשמחת תורה, ויש אחרים שמסרבים להבין. ומבחינתי פה הולך להיות ברור שכבר הנביאים דיברו על זה. בעצם אנחנו, מבחינת הלוח זמנים היהודי, אנחנו נמצאים פה באיזה ערב אחרית הימים. מה שחשוב לי להגיד, שליהודים אסור לחשב את הקץ, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו על לוח הזמן, איפה אנחנו על ציר הזמן, אבל אנחנו כן רואים פה תהליכים כמו הפוסט-מודרניות שמפרקת לנו את הזהות שלנו ולכל העמים את הזהות שלהם. והנביאים, כן, הנביאים דיברו על זה שפה יהיה כאלה שיאמרו לטוב רע ולרע טוב. זה בדיוק מה שאנחנו רואים בעולם בכלל, זאת אומרת חוסר קוהרנטיות של אמירה מוסרית, שדבר כזה לא נראה בכלל בהיסטוריה האנושית, אבל עכשיו הוא מופיע, וזה מגיע למצב של התפרקות כל האידיאולוגיות, ורצון בכלל לפרק את הזהות האנושית, זה לא רק הזהות הלאומית, הזהות של האדם, כן? מדברים פה היום בארצות הברית, או על פוסט אנושיות, כן? טרנס-הומניזם. אז פה, קודם כל, זה מאוד קשה לא להסכים איתך על העניין של הזהות היהודית, אבל זה בדיוק מה שקורה גם באירופה, והאויב הגדול זה מה שנקרא זכויות האדם. זכויות האדם זה סוס טרויאני. סוס טרויאני למה? כי אנחנו, מי לא מסכים לכך שאסור להרוג, שצריך לשמור על בריאותם של אנשים, על זכויות של נשים, כמובן, מי לא מסכים לזה? הבעיה היא שתחת הכותרת הזו של זכויות אדם ושל מוסר אוניברסלי, מנסים לרסק את הזהויות המקומיות, ומה שקורה בישראל ומה שקורה באירופה. לכן היה לי חשוב להזכיר את העניין הזה של המהפכה כביכול הפוליטית באירופה, כי אנשים מרגישים מאוימים בזהותם. אז מה זה אומר? אנשים בעד זכויות האדם? לא, הם לא נגד, זכויות האדם. הם בעיקר בעד זכויות האדם המקומי. זאת אומרת שלמשל, יש לנו את בג"ץ, שנורא דוגל בכך שצריך לדאוג לזכויות האדם, וטענתי ושל רבים זה שמוסר הוא לא אוניברסלי, ושבג"ץ וגורמים אחרים צריכים קודם כל לדאוג לזכויות האדם הישראלי, כמובן יהודים וכל מי שקשר את גורלו אלינו. הסוס הטרויאני הזה הוא למעשה מאפשר לתפיסה הפרוגרסיבית שרכשנו מעידן הנאורים, מהקומוניזם וכו', שכשל כמה וכמה פעמים, שהרס עם הקולוניאליזם ועוד כמה תפיסות, כמה פעמים את התרבויות והפיל עמים. עוד פעם הוא חוזר אלינו כבומרנג ומנסה למכור לנו שלהיות יהודי זה לא מספיק, אנחנו צריכים להיות אזרחי כדור הארץ. אין כזה דבר, אנחנו רואים שמוסר זה דבר יחסי לחלוטין, איפה שברית מילה זה דבר נפלא וקדוש ונהדר, וגם למי שלא מאמין זה סוג של סממן תרבותי. בתרבויות אחרות זה נחשב כהתעללות בחסר ישע. יש כאלה שאוכלים, יש שבטים בפפואזיה, איפה שרואים שלאכול בן אדם זה מצווה, זה מאפשר לתאר את נפשך ולא להיות מואשם במעשה כישוף. יש מקומות בהם אונס זה נחשב כדבר נוראי, אבל בתרבויות מסוימות אויבינו בשביל לאוקטובר, למה אונס? כי למעשה, אם אתה אונס, אתה מונע מהבחורה לעלות לגן עדן, וזו מצווה לאנוס. וכן הלאה, המוסר הוא לחלוטין יחסי, ולמכור לנו מוסר אוניברסלי, זכויות האדם מעל זכויות האדם הצרפתי, או זכויות האדם הישראלי, או ההולנדי, זה פשוט בושה של דבר. זה להתעלם מכך שבני אנוש, קודם כל, שייכים לקבוצות אנושיות קטנות, שמחזיקות מעמד סביב תרבויות, שברובם נשענות על דת, כמו אצלנו. אז אני רוצה ככה לדייק ולהסתמך כאן על פילוסוף יהודי חשוב מאוד, רבי יהודה ליאון אשכנזי, שנקרא מניטו, והוא באמת היה בנו של הרב הראשי של אלג'יר, ואז היגר לצרפת, ואז עלה ארצה,
והיה באמת מחנך דגול של יהדות צרפת, בוודאי שמעת עליו, התחנכת על ברכיו, אבל הוא מאוד... אם תרשי לי, אני מאלג'יריה, אז אם את מדברת על מניטו בנוכחותי, את רק יכולה להפוך אותי לבן אדם מאושר, תודה. רק לשמח, אתה יודע, אז אתה רואה, הנה אשכנזייה כמוני, מגלה אותו. אני רוצה להגיד שהוא באמת מתמצת לנו מה זה הסיפור של היהדות עם המוסר, שעקרונית, המוסר היהודי הוא אוניברסלי במובן הזה, שיש כמה כללים שהם נקראים 7 מצוות בני נוח, על פי חז"ל, כן? זה לא, מניטו לא המציא, זה על פי חז"ל, ועל פי התורה בכלל. זאת אומרת, יש כללי מוסר שניתנים, אתה דיברת על לא לאכול עבר מן החי, זה דבר שנחשב לא מוסרי על פי התורה, לכל בני אדם. יש 7 מצוות בני נוח, הן נזכרות בפרשת נוח, וכנראה יש שאלה אצל חז"ל האם כבר ניתנו לאדם הראשון, האם ניתנו רק לנוח אחרי המבול, אבל העיקרון הוא שיש פה איזשהו מוסר אוניברסלי טוב, ואחרי זה כל תרבות מפתחת את הדקויות שלה בתוכה, מבלי לעבור על הכללי ברזל האלה. כשבעצם המוסר היהודי הוא מאוד מאוד מפותח בתוך ההלכה, בתוך תפיסת המשפט העברי, האופן המעוות והדוגמטי שבו הוא מוצג בכלי התקשורת הישראלים, בצורת החינוך הרדודה שעכשיו מעניקים לילדים, זה אסון נוראי, ואני מקווה שאנחנו, האנשים השמרנים בארץ, נתפוס את הבעיה ונתקן אותה בהקדם, אבל אני רוצה לציין שהייתה פה פנייה לפרופסור שמואל טריגנו, שאולי יעזור לנו, אבל אני רוצה לומר שזה רחוק מאוד, מה שבאמת המוסר היהודי, שהוא מבוסס על שקלא וטריא, ועל דיוק, ועל רמות שונות של ערכאות ובתי משפט, אלה הם דברים מאוד מאוד מפותחים, אבל התורה בעצמה, כשניתנת התורה לעם ישראל, חלק ממנה ניתן לכל באי עולם, זה 7 מצוות בני נוח, וזה מפותח אפילו ל30 מצוות, וכל העמים צריכים להקים בתי דין, ואנחנו צריכים פה לעלות דרגה יותר גבוהה. מה זה כל הסיפור הזה של הקומוניזם והגלובליזם הנאורות שהייתה לפני הקומוניזם? אלה הן עריצויות של המלכויות, זה מוסר של המלכויות, שאתה לוקח תרבות של עם אחד שכרגע הוא מאוד מאוד חזק, ומשליט את זה על כל העולם, כן? ותסתכל מה שולט על כל העולם, מה שעכשיו משליטים על כל העולם, שאסור שיהיה הבדל בין גבר ואישה בכלל, דיבור על הולדה זה דבר לא טוב, כי הוא פוגע, הוא מזהם את האוויר, כן, ילודה של אנשים, במיוחד של יהודים, לאומיות, ערבות הדדית של האדם למשפחה שלו, עם המשפחה שלו, עם הלאום שלו, זה נחשב שבטיות פרימיטיבית. עכשיו כל הדברים האלה, זו תפיסה מאוד רדודה, היהדות מתייחסת בעומק הדברים לשאלות של מהם החובות שלנו לגבי אנשים כלפי לא מהעם שלנו, כלפי אנשים מתוך העם שלנו, והדברים האלה לא נלמדים היום בציבור הרחב, ובוודאי שלא מצוטטים, ובעצם מנסים פה לכפות תפיסה טכנוקרטית, גלובליסטית, שמרוקנת את הקיום האנושי מכל משמעות חיובית, ובעצם הופכת את כולנו בשלב ראשון לאנשים חסרי זהות, ובשלב השני, וזה היעד, לרובוטים, להחלאה שלנו עם הטכנולוגיה, או בכלל פירוק שלנו מכל זהות שהיא, למעשה פירוק המין האנושי מהמשמעות. הדבר הזה הוא אסון בכל האנושות, בוודאי שהעם היהודי צריך להתקומם נגדו בשביל כל האנושות, אבל הדיון בכלל לא מתקיים על הנושא הזה. אני רוצה להגיד שלהגיד על זה שזה מוסר אוניברסלי, זה בכלל לא מוסר. כל התפיסות האלה הן אנטי מוסריות, זה הנקודה, זה תפיסות אנטי מוסריות שמתחפשות למוסר, ובשם זכויות האדם אתה בעצם מפרק את האדם מהיותו אדם, אתה בכלל לא דן לעומק בשאלה מהי זהות, כן, בשם זכויות האדם, אסור במדינת ישראל למעשה, או נחשב לא מוסרי, להתפלל עם הבחנה בין גבר ואישה, כפי שנדרש על פי ההלכה. אלא אם כן אתה מוסלמי. נכון. אני רוצה לציין שדווקא מה שאני מאוד אוהב במניטו, זה שהוא ניסה לגשר בין תפיסה כמובן יהודית וחזרה לזהות היהודית, אבל גם תפיסה מדעית, ודווקא
כדי לחזק את דברייך, יש תורה מבוססת על גנטיקה, שנקראת הומופיליה גנטית. זה כאילו, אנשים נמשכים יותר לאנשים שזהים להם. זאת אומרת שאנחנו לא רק מתוכנתים לפרו ורבו, אנחנו מתוכנתים לחיות ולהזדווג עם אנשים שזהים לנו יותר. זאת אומרת שלנסות למכור לנו את העולם המעורבב, בצרפת קוראים לזה קריאוליזציה, וכל הדברים האלה, וגם מבחינה תרבותית. זה פשוט נוגד, זה נוגד את טבע האדם. טבע האדם הוא שקוע לתוך תרבויות שונות, שפות שונות, גבולות לכל דבר. על מנת להגיד אני צריך להגיד אתה, על מנת להגיד אנחנו צריך להגיד אתם. ולרצות למחוק לגמרי את זה, לטשטש זהויות מיניות, זהויות לאומיות וכו'. זה אכן כישלון נורא, ולכן אני טענתי בתחילת השיחה שלנו, שבסופו של דבר האירופאים, וכמובן שגם פה אצלנו, ימרדו. זה לא ייתכן שיוותרו ככה בכזו קלות על זהותם. בעיקר בשביל זהות של יפה נפש אוניברסלית שלא קיימת ולא נשענת על שום היגיון. תראה, אני מקווה בשבילם, אני לא מספיק מתמצאת מה קורה בכל מדינה ומדינה, מה קורה בהונגריה, מה קורה בפולין, מה קורה, זאת אומרת, לצערי הרב, לפעמים זהויות לאומיות הולכות עם אנטישמיות, וזה מצער מאוד, אבל אירופה זה דבר מאוד מגוון. הנקודה היא שהזהות הלאומית באירופה כל כך נחלשה בכל כך הרבה לאומים, שהיכולת שלהם לחזק אותה מחדש היא מאוד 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 מוגבלת. ואנחנו, יש לנו בכל אופן זהות לאומית יותר חזקה, ובהקשר הזה אני יותר אופטימית ביחס לעם היהודי, במידה ויהיה לנו כוח לאסוף את עצמנו ולהגיד לא, אז זאת הזהות הלאומית שלנו ואנחנו שומרים עליה כאן בארץ ישראל אחרי 2000 שנות גלות שבאנו אליה, אולי זה ייתן השראה גם, כן, שמציון תצא תורה לאירופה ולעמים אחרים. הלוואי. את נשמעת מאוד הלוואי שנזכה בדורנו. אז את נשמעת ממש כתלמידה של מניטו שמאוד דגל בחזרה לזהות, ואולי אנחנו באמת עוד פעם נהיה אור לגויים, ואנחנו נהווה דוגמה בכך שאנחנו נחזור לזהות שלנו היהודית, ואנחנו נחזק את התרבות ואת העם שלנו, ואולי זה יהווה עבור העמים המסתבכים עכשיו דוגמה. דוקטור עינת רמון, ממש תודה, זה היה מרתק. צופים יקרים, תודה רבה שהייתם איתנו, ואל תשכחו לעשות לייק, סאבסקרייב, מנוי, ואין ערוץ טוב, מי הערוץ טוב? תחשבו טוב מה יקרה אם מחר בבוקר ערוץ טוב יפסיק להתקיים. אנחנו מתמודדים היום עם הרבה מאוד פייק, והרפואה תבוא מהערוצים העצמאיים. רק הם יגידו את האמת, לכן אני מתראיינת בערוץ טוב. ערוצים אחרים טוענים שאנחנו הזויים, קונספירטורים. חבר'ה, קראתם את כתב האישום, חשפתי לכם את כתב האישום. תמשיכו לחשוף את הדברים האמיתיים, בלי צנזורה. יש רק דבר אחד שעומד לנו מול העיניים, הזהות היהודית של עם ישראל בארץ ישראל. אם אזרחי מדינת ישראל, הפטריוטים שאוהבים את המדינה, ייתנו לנבחרי הציבור שלהם את התחושה שערוץ טוב, ערוץ 14 וגלי ישראל הם כלי הביטוי האמיתי שלהם, בסופו של דבר גם חברי הכנסת יבינו שזהו הנתיב שבאמצעותו הם אמורים לפנות אל הציבור. אנחנו כמעט לבד במערכה התקשורתית המונהגת על ידי מהנדסי תודעה של רעיונות השמאל הקיצוני והפרוגרסיבי. אז האזרחים צריכים להקשיב לערוץ טוב ולערוצים שפויים שלא לוקחים חלק במיצג הנוראי הזה של תעמולה תבוסנית בזמן מלחמה. דווקא זה שכל כך תוקפים את הערוץ הזה, זה סימן טוב, סימן שהוא מתחיל להיות משמעותי. לחצו על הקישור כאן מתחת לנגן ותעזרו לנו להמשיך לעשות את מה שאנחנו עושים כל כך טוב.